Haïm, la sotte peulot nakam, ba'aravim, kogon be chawara, איך אומרים? חווארה. ששרפו להם בתים וכן הלאה וכן הלאה. תשובה, מי שאחראי על הביטחון במדינה הזאת זה צה"ל, ואף אחד לא לוקח את החוק בידיים. גם לפני קום המדינה היו שלוש צבאות, ואף על פי שלא הייתה מדינה, גם זה לא היה תקין. כדברי הרב נריה, למה לא כבשנו את ירושלים מלחמת השחרור? כי היו לנו שלוש צבאות, אמנם פעלו בשיתוף, קראו לזה מבצע קלשון, קלשון שלוש זרועות, אבל הקדוש ברוך הוא לא אוהב שיש שלוש צבאות, ולכן ירושלים ישיר חובר לאחדיו, וחץ ששת הימים, כאיש אחד בלב אחד, ירושלים. כמובן אנחנו לא יודעים סודות הקדוש ברוך הוא, אם זאת הסיבה או לא. אנחנו יודעים שהיו מתחים בין הזרמים בארץ, אנחנו יודעים שמלחמת ששת הימים הייתה אחדות גדולה. אני לא זוכר, הייתי הולך ברגל, חייל, צריך להגיע 200 מטר, רכב עוצר, לא עצרתי אתכם, אומר, עלה חייל. לא, זה בסדר, עלינו, לא, לא, לא רציתי לעלות, חטפו אותי וכל מיני, הביאו אותי. מי שאחראי על הביטחון זה צה"ל ולא כל אחד. אלא מה הטיעון? צה"ל לא עושה מספיק. צה"ל לא ממלא את תפקידו. כי כמובן, מי שאומר את זה, הוא עומד עדיין בראש ועדה לבדיקת מה שצה"ל עושה, יש בידו כל המידע על כל הערבים, יש בידו מידע על כל התסבוכת המדינית עם עמים אחרים, יש בידו כל המידע מה צה"ל עושה, ולאור זה הוא מחליט. זה באמת בעל כישרון גדול. אם בכמה דקות, זה, הוא יודע את הכל. אני ממליץ למנות אותו ראש ישיבה, כי מה שראשי הישיבה לוקח להם שנים ללמוד בגמרא, הוא מיד יודע את הכל. זה מחלה ידועה, הנקראת מחלת הטוקבקים. פרופסור כותב מאמר 14 דפים. טוקבק, אתה אידיוט ומטומטם, לא מבין כלום. מכירים את זה. צה"ל לא עושה כלום. א', אמר הפילוסוף דקארט, אל תקבע דברים בלי לבדוק שאכן כן הוא. ב', אני ממליץ לא לומר את המשפט הזה. צה"ל לא עושה מספיק לאלמנתו חילונית של קצין חילוני שנהרג. אחרת היא עלולה להרוג אותו. אני ממליץ לא לומר את המשפט הזה. איך אתה יודע שצה"ל לא עושה מספיק? איך אתה יודע? כלל גדול. מי שקובע ביטחון זה צה"ל. וכל האיש אשר ימרה את פיך, יהושע בן נון, מות יומת. אמנם הרמב״ם לומד מזה שמלך אסור למרות פיו, אבל הנציב
לפי ירושה לשאילתות, אם אני לא טועה קוף מבית, אומר גם ראש הסבא. כי יהושע בן נון לא היה בדיוק מלך. מחלוקות, כן מלך, לא מלך. היה ראש הסבא. מי שממרה את ראש הסבא, יש רשות לראש הסבא להוציא אותו להורג. אחרת הוא יעשה לנו אנדרלומוסיה בצבא. ויונתן, שאכל מן הדבש, שאול המלך, דן אותו למוות. אף על פי שהוא הביא יהושע, אלא העם פדה את יונתן. מה זה קשור לעם? נראה אחר כך. שמא תאמר, וכי צה"ל לא יכול לטעות? בוודאי שצה"ל יכול לטעות. כל אחד יכול לטעות. אין אדם צדיק בארץ, אשר יעשה טוב ולא יחטא. גם סנהדרין יכול לטעות. יש אפילו קורבן לסנהדרין, פערים של ציבור. אפילו מלך יכול לטעות. רמב"ם, הלכות מלכים, פרק ג', שדוד טעה. לגבי המסע וכו'. וגם ראש הממשלה יכול לטעות, כל אחד יכול לטעות. מסקנה, כיוון שכל אחד יכול לטעות, כל איש הישר בעיניו יעשה. לא נשמע לרבנים, לא נשמע למשטרה. מסביר ספר החינוך, עדיף שתסבול טעות אחת של הסנהדרין, מאשר מיליון טעויות שלך. טעות אחת של המלך, מאשר אלפי טעויות שלך. אי אפשר שכל אחד יעשה מה שעולה על דעתו. אלא, יש שלטון. אם השלטון רשע מרושע, קושן רשעתיים, כמו השלטון הנאצי, זה משהו אחר. יש גם בצה"ל מה שנקרא פקודה לא בלתי חוקית בעליל. מה זה? שיש מידע שלא נמצא בידי הקצין והוא המפקד, ואם היה לו המידע הזה, הוא לא היה נותן פקודה. אומר מחלקה, אש. אני לא פותח באש, כי אני יודע שמה שיש ממול זה טנקים עם החברים שלי. אז אני לא פותח באש. בסדר, אבל איפה שזה לא פקודה בלתי חוקית בעליל, אלא בגלל שאלה נושאים מאוד מורכבים, אז יש הכרעה. שמא תאמר, לא. עכשיו פלפול. צה"ל מעולה. צה"ל ממלא חובתו. כל הכבוד לצה"ל, הוא צדיק וזהיר, זהיר, זריז ונקי. אבל אני מחמיר. וכל המחמיר, תבוא עליו ברכה. אני מחמיר לבוא לחווארה ולעשות שם בלגן אימים. זה שאלה טובה. נחמיר. כמו שכתוב, רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם. רוממות אל, צדיקים, מתפללים, מקיימים מצוות, אבל יחד עם זה, חרב פיפיות בידם. או, או, זה טוב. לעשות נקמה בגויים, תוכחות בלאומים. אה? לנקמה בגויים, תוכחות בלאומים. אה? רוממות אל בגרונם מתוך יראת שמיים. לאסור מלכיהם בזיקים, ונכבדם בחבלי ברזל, לתפוס אותם, לאסור אותם, לקשור אותם. מידת חסידות, לעשות בהם משפט כתוב, הדרו לכל חסידיו. מהדרין וחסידות זה לעשות מה שכתוב. ככל שאתה עושה מה שכתוב, יותר אתה מידת חסידות ומהדרין. על פי רוב, הדרו לכל חסידיו זה יותר ממה שכתוב, פה לא. פה בענייני צבא וביטחון,
זה לעשות בדיוק מה שכתוב, לא פחות ולא יותר. צריך להבין גם את הסברה. אתה עושה, צהל עושה דברים, כאלה, כאלה, כאלה. כל דבר יש לזה מחיר. אין דבר בלי מחיר. הוא עושה מחיר, לא עושה מחיר. חצי עושה מחיר. מי ישלם את המחיר? עם ישראל. זה בסדר. כיוון שצהל הוא נציג שלנו, כי אנחנו, יש לנו חברי כנסת, וזה כנסת, קואליציה, ממשלה, ראש ממשלה, צבא, וזה, אנחנו מוכנים לשלם את המחיר. אבל אנחנו לא מוכנים לשלם את המחיר. אם אדם יוזם משהו, וכתוצאה מזה, אנחנו משלמים. אני לא מוכן לשלם. יהודי צדיק, הרג את האינקוויזיטור טורקמדה. שכוח, כל הכבוד, שום כבוד, עשו פוגרום, הרגו עשרות אלפי יהודים. אז אתה צדיק הדור, הרגת את האינקוויזיטור, אבל כולנו שילמנו. קודם אולי תשאל אותנו, כי הרי אנחנו משלמים אחר כך. זה לא הולך ככה. אתה בבית שלך, תעשה מה שאתה רוצה, אבל נעשה דברים. שמחייבים את כולנו. And we have to pay the bill. אנחנו צריכים לשלם את החשבונית. רגע, הוא רצה לשאול. ואם אדם לא צריך לדעת מה צהל עושה או לא עושה, אבל במבחן התוצאה כל יומיים, שלושה, ארבעה, יש פיגוע, ברור שמשהו בדרך לא נכון. אתה אומר כל יומיים, שלוש, יש פיגוע, הוכחה שצהל לא יודע לעבוד. לא, שמשהו לא מספיק בדרך. שצהל לא מספיק עושה. נו, הנה. מומחה בענייני צבא. זה לא הולך ככה. לפעמים יש תקופות פיגוע, יש לא פיגוע. לדעת. כל מדינות העולם יש טרור. כל מדינות העולם בלי יוצא מן הכלל. יש טרור, טרור על בסיס מדיני, לאומי, גזעני, מעמדי, הכל מלא טרור. הומיסייד, וולונטרי הומיסייד רייט, מדד הרצח המכוון. כמה אנשים נרצחים ל-100,000 תושבים כל שנה. זה לא עוזר בדיוק למספרים. אמריקות, 12. אירופה, 3. אפריקה, 6. אסיה, 3. ממוצע עולמי, 5. מדינת ישראל, 1.2. אוקיי? אז יש אצלנו פחות מהממוצע העולמי ומרוב מדינות העולם. 1.2. אם אני מוריד מזה כל מיני רוצחים לא טרור, 0.1. רוב הרוצחים זה לא טרור. זה בעל שרוצח את אשתו, ואת השכן, ומאפיונרים, וחשבונות. אבל להגיע לאפס, זה בלתי אפשרי. אתה יכול לעקוב אחרי כל מיני אנשים שמדברים וזה, אבל מה אתה עושה עם מפגע בודד? הוא בחור טוב, הוא לא עושה שום דבר רע, הוא נפלא, הכל הכל הכל, ופתאום עולה לו על הראש. איך אתה יכול לדעת? מה אתה רוצה לעשות? אני שהרוג אותו. הרגנו אותו. ערבי שעושה עבירות, הוא הולך לגיהינום. לא יודע בדיוק מה קורה בגיהינום הערבי, אני יודע שהם עושים לעצמם פה גיהינום. הולך לגיהינום. הוא עשה עבירות עם נשים, גיהינום. אבל אם הוא מוסר נפשו על קידוש השם, קידוש השם על קידוש אללה, זה מכפר. והוא מגיע לגן עדן. כי הרוגי ג'יהאד, אין אדם בא ממחיצתם. ולכן, הוא הולך
להרוג, יש לו עולם הבא. ואם הוא נהרג, יש לו שני עולם הבא. יוצא מן הכלל, אם הוא נהרג על ידי מגבניקית, יש לו גיהינום, כי זה חילול אללה. נתת לאישה להרוג אותך? זה בלתי נסבל. אז אולי כל צהל יהיו רק בנות, זה רעיון מבריק. טוב, הקיצור, אי אפשר בשום פנים ואופן לחסום טרור לחלוטין. אפשר להוריד אותו למידה מינימלית. לפעמים יש הרבה, לפעמים יש מעט, ויש עוד משהו. הטרור זה גרושים. איך קוראים להם? איראן יותר מסוכן לאין ערוך. צה"ל לא יכול לעסוק כל הזמן בטרור. הוא צריך לעסוק, להתכונן למלחמה נגד איראן. זה לא בדיחה, איראן. אני לא יודע אם יהיה להם פצצה גרעינית או לא. אם הם מפעילים פצצה גרעינית, השאלה היא פצצה גרעינית שלהם הם סוג ב'. כל פנים, על תל אביב, הוא הורג 10,000 אנשים. זה לא כל כך הרבה, כי כל שנה מתים מעישון 8,000 אנשים. אבל זה הרבה. ברור, הם יחטפו חזרה 100 פצצות גרעיניות. אבל בכל זאת, זה האויב הגדול. בגלל לחץ ציבורי, צה"ל חייב להקדיש זמן יתר למלחמה נגד הטרור, במקום להתכונן נגד, לא יודע מי, נגד איראן, מצרים, כוננות מלחמה היום. גבול צפון, כוננות מלחמה רבע שעה. ככה אני אמרתי פעם, אמר קצין, אתה מוכן לא לדבר על מה שאתה לא מבין? זה לא רבע שעה, זה 5 דקות. לא לחשוב שפה זה גן עדן, הכל טוב, רק יש טרוריסטים. טרוריסטים זה גרושים. אז ברור שצריך לטפל בזה, אבל מקדישים יותר מדי כוחות סל לזה. למה? דת הקהל. תגיד לדעת הקהל, תראה, האיראנים יכינים פצצה גרעינית, יהיה בסדר, הקדוש ברוך הוא ישמור עלינו, אבל אתה אתאיסט, אני אתאיסט, תודה לאל, אבל זה בסדר, בסדר. זה לא מול העיניים. גם מה שמתים מעישון 8,000, זה לא מול העיניים, וגם מתים מאלכוהול 4,000, זה לא מול העיניים, מתים מתאונות דרכים 300, זה לא מול העיניים, אבל מה שנראה בתקשורת עושה שלא כבר, זה מזעזע. אבל זה לא נכון, זה הזיה. אין מדינה בעולם בלי טרור. אם אתה לא רוצה טרור, ברור, פשוט מאוד. סוגר מדינת ישראל, ואז לא יעשו לך טרור, רק פוגרומים ושואה, זה הכל. אז מה אתה מעדיף? מדינה עם טרור, או לגור, לא יודע איפה, בגרמניה או ברוסיה, יש לך פוגרומים, כל אלה שנהרגו, מאז התחלת שיבת ציון, 140 שנה, תבשין מ"א, תבשין פ"א, 140 שנה, פלוס כל המלחמות, פלוס, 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 זה 20,000, בערך, כלומר, יום אחד בשואה. אז מה אתה מעדיף? מה, זה זה או זה? בוודאי זה זה או זה. אני לא בקיא מה צה"ל עושה. ממה שאני יודע, מדבר, מספרים לי, קצינים, חיילים, זה. צה"ל עושה מלאכתו, נאמנה. יש מג"בניק, תן לו נשיקה. מג"בניקית לא. גם מג"בניק לא יחשדו בך שיש לך נטיות עמוקות. תודה, זה לא. לא עובד. בסדר, מה אתה רוצה? יש לו עוד שאלות זה. הרב הרבה פעמים משבח את ההקמה של אלון מורה, שבאו 7 פעמים והקימו לגבי מה היחס בין להקים יישוב כביכול שהוא לא כדעת המדינה, אבל לפעמים הוא כבר צריך ועד שהמדינה מרשה, לבין לעשות עוד משהו שהוא לא כדעת המדינה.
דיברתי על פעולות צבאיות. צבאיות. כל מה שדיברתי... רגע, כל מה שדיברתי... זה לא... לא, זה שאלה טובה, אבל לא על זה דיברנו. דיברנו על צבא. בסדר? עכשיו אתה אומר, הקמנו יישובים בלי אישור. מי שלומד הלכה יודע שלפעמים שואלים את הרב, הוא אומר אסור. לפעמים לא שואלים את הרב, הוא אומר אסור. בלי ששואלים אותו. לפעמים שואלים את הרב, הוא אומר אסור, אבל אם אתה עובר, הוא לא עושה לך כלום. מעלים עין. ולפעמים אתה לא שואל או כן שואל, ואתה עושה, הוא נותן לך לראש. יש מצבים במדינה, שאם אתה תשאל ראש הממשלה, הוא יגיד לא. ואם לא תשאל, הוא ישיר. זה נקרא העלמת עין. יש העלמת עין בדברים מסוימים. עולים אלון מורה, מורידים, עולים, מורידים, עולים, מורידים, מסור בסדר, במחנה. העלמת העין. אבל העלמת העין קיימת רק שאין תקשורת. לא, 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 זה לא קשור. כל המאחזים הבלתי חוקיים, צה"ל מכיר אותם בעל פה ושומר עליהם. אבל יש חשבון להעלים עין. זה נקרא הוראת. למשל, מותר למכור בלי חשבונית מע"מ, אסור. אז מישהו מוכן להסביר לי למה לפני סוכות כל הרחובות מלאות חבר'ה צעירים שמוכרים ארבע מינים בלי מע"מ, ולא יודעים את זה? העלמת עין. זה נקרא הוראת היועץ המשפטי לממשלה להעלים עין, כי אין לזה עניין לציבור. דוגמה של העלמת עין אצלנו. היה רמטכ"ל פעם. שרצח שלושה אנשים. מכירים אותו? יואב בן סרויה. דוד העלים עין. למה? כי הוא החייל הכי טוב במדינה. העלים עין. אמר לשלמה המלך, עכשיו יש שלום. אל תעלים עין. אז לפעמים יש העלמת עין. תשובת הרשב"א, הרש ל"ח. אז אם יש התנחלות, מאחז, גבעה, חווה, מה שאתה רוצה, בלי אישור, ומעלים עם עין, זה אישור. אם אומרים לך, לך, הולך. זה אחרי המעשה. בסדר. שרפו את חווארה. יש העלמת עין או לא? אז שוב אתה חוזר לצבא. בצבא לא עושים פיפס בלי אישור. נקודה. לא, זה לא פעולה צבאית, אלא אתה לא מבין מה זה פעולה צבאית. זה להעניש אנשים, ערבים. זה נקרא פעולה צבאית. זה לא פעולה התיישבותית. אם אתה שואל את צה"ל, אפשר לעלות? לא. לפעמים הוא אומר, אתה יודע מה? לא שאלת אותי. מכירים את התשובה הזאת? לא שאלת אותי. אבל, אם... אתה מקים מאחז, וצה"ל אומר לך רד, אתה יורד. בא חייל אחד, רק אחד. חבר'ה, אני מצטער. הוראה, אתם יורדים. תודה. מקבלים את כל הציוד והולכים. ומעשה, באחת מהישיבות ברחוב הגיא, שכאן את הבית מעל הכותל הקטן, יודעים איפה שיש. מובלעת למה? נכנסו בתשעה באב, באמצע קינות, בא שוטר, אתם חייבים לצאת. אמרתי לו, בסדר, נגמור את הקינה, יוצאים. גמרנו את הקינה, יצאנו. ומעשה בבית אלחנן, מכירים? על ידי בית דנון. כנראה שם הערבי רימה אותנו, זה לא היה שלו. בית דנון, בית אלחנן. כנ"ל. מה המשטרה אומרת לנו? קניתם, אבל זה לא שלו. אתם צריכים לצאת. עכשיו תראו, אומרת המשטרה. תצאו בלילה
שלא יראו אתכם, שלא יחילו לשם. יצאנו בלילה. אחר כך לפעמים משטרה נכנסה, כן נכנסה, לפעמים אני רואה שם אור, לא יודע. לא מתנגשים עם כוחות הביטחון. נקודה. מה שהוא אומר לך, החייל, השוטר, המגב, קל וחומר מגב ניקית, כי אל תרבה שיחה עם אישה. אתה עושה, ונגמר. איך זה הסיפור? אחד הלך לגן ציבורי. עם כלב. עובר שוטר, אומר, אתה לא יודע לקרוא, מולך, אין כניסה לכלבים. או, סליחה, לא שמתי לב, לא ידעתי, לא הייתי עושה, לא, באמת, אתה צודק. כתוב, קנס 300 שקל, טוב, בסדר, אומר השוטר. לא ידעת, לא שמת לב, אל תעשה זה יותר. למחרת, הוא בא עם הכלב, עובר אותו שוטר. הוא אמר לשוטר, אדוני השוטר, אני נבלה, אני לא שווה כלום, מגיע לי כנס, תן לי כנס, תן לי כנס כפול, כי אתה אתמול חמלת עליי, והיום אתה מסתמיד, והיום, ואני ניצלתי את זה לך, הנה, הנה, תן לי כנס. הוא אמר לשוטר, טוב, בסדר, לך בית. בסדר, הבנתם את העיקרון. זה בדיחה באלמה, ולכן, לגבי ההתנחלויות, זה נקרא הסכמה שבשתיקה. צריך לדעת מתי יש, מתי אין. הוראת היועץ המשפטי לממשלה להעלים עין. אין עניין לציבור. אין עניין לציבור, זה לא מפריע. יכול להשתנות, אומר לך, לך, לך. אנחנו מכירים את השיטה הזאת. לפעמים יש לחץ בינלאומי. מקימים התנחלויות, להוריד את התנחלות. זמביש. מגדולי גוש אמונים, הקים התנחלויות דמה. וכשדעת הקהל העולמית רצה שנוריד התנחלות, הזמין כמה חבר'ה והורידו. אף אחד לא הגר שם. אבל הנה, הורידו, יפה מאוד. חכם זה, הבן אדם. אבל עברנו נושא. עכשיו מדברים על ההוראות. היה פעם שוטר, שכחתי שמו, בחברון, עיר הקודש, שנו אותו. אני לא יודע, קיללו אותו. אמרו שהוא שטן. הוא עבר לפה, אהב אותנו אהבת מוות, אהב אותנו. מסר נפשו בשבילנו. זה אותו שוטר. אבל כנראה שם יש שלא התייחסו יפה, ופה אנחנו מתייחסים יפה. פעם קרה משהו, חבר'ה ירדו לרחוב, עשו הפגנה. בלי אישור. נתנו לאנשים לעבור, שני תורים. בא מפקד המשטרה, הוא אומר לי, מה זה? ישבנו, עמדנו על המרפסת. אמרתי לו, זה הפגנה ספונטנית. אבל אין לכם אישור? כן, זה הפגנה ספונטנית בלי אישור. תוך כדי זה ירד גשם מבול, כל החבר'ה נכנסו הביתה. אמר תפקד המשטרה, אתה לא פייר, אתה משתמש באמצעים מיסטיים. לא, זה לא, ככה לא, וזה, ככה לא מפזרים בהפגנה. אני אתלטה, בסדר. אנחנו חברים. אנחנו בצבא, אנחנו חברים. אנחנו הצבא. יום אחד, אחד סיפר לי, קצין, הקמנו את נחלות. באו לפנות אותנו, מי? קצין. חברותה שלי, למחרת הוא גמר מילואים, הקים התנחלות, ואני פיניתי אותו. ועשה לו כאשר, זמם לה. אנחנו חברים, מה זה אתה יוזם דברים? לא ליזום. לפעמים, אדם, תוך כדי, הוא מגיב. יש בזה כולה. זה נקרא יחם לבבו. לא עובר על לא תיקום. לא תיקום, הכוונה, איך אומרים, נקמה זה מנה שנאכלת קר.
אני מתכנן ומתכנן, ואם אין המקור, מישהו הרביץ לי, הרבצתי לו בחזרה. זה לא לא תיקום, זה יחם לבבו. עיין ספר החינוך, לא תיקום, אולי שין למד חטא, לא זוכר. לא תיקום את זה טוב. אז יש דיונים בפוסקים, יחם לבבו כמה זמן? שעה, יום, יומיים? כמובן, תלוי בדבר. זה נקרא יחם לבבו. אז אלה שעשו את זה בחבר, אנשים טובים, וצדיקים, ונפלאים, ויחם לבבו, לבבם, הטהור. אבל מעשים, כוונות רצויות ומעשים לא רצויים. יש עוד שאלה. מי נתן את ההוראה לצבא? לא, הצבא מקבל הוראות משר הביטחון. שמקבל הוראות מראש הממשלה. שמקבל. עכשיו, הצבא לא צריך על כל פיפס להתייעץ. אחרי זה לא ייגמר. הוא ילל. אבל מקבל הנחיות כלליות. בסופו של דבר זה הנחיות של האומה. אני לא יודע אם מעלים עם עין. יכול להיות שלא מעלים עם עין, ואם תופסים בן אדם הוא משלם ביוקר. ואם קורה משהו בעבודה ואין לו ביטוח, אוי ובוי. לפעמים זה עולה הרבה כסף וזה וזה. אבל בתחום הזה, של עבודה בין הזמנים, שזו הנושא שלנו, שאל את אורי, כל אשר יאמר לך אורי, שמע בקולו. והאיש אשר ימרה את דברי אורי, לפחות סקול יסקל. לפחות. מיליציה זה לא אסור על פי החוק, לא בארץ ולא בשום מקום בעולם. יש בארצות הברית אלימות ברחוב, אל תחשבו ששם זה גן עדן. ויש ויג'ילנטס, כוונה זריזים בספרדית. יש מיליציות שביוזמתם, מין איך קורא זה, הגה, הם מפטרלים ועוצרים. זה בסדר. מיליציה זה בסדר. לפקח שלא יקרה משהו. אבל פעולות תגמול זה משהו אחר. אז יש מיליציות. אגב, כשהיינו בבבל, היו לנו מיליציות. הרי כתוב שעיר שסמוכה לספר וכולו וכולו, יוצאים למלחמה. מי יוצא למלחמה? אנחנו. אבל זה בבבל, בפומפדיטה, לא בארץ ישראל. נכון. השלטון הבבלי נתן לנו אישור, מפורש או לא מפורש, שנקים מיליציות. אין שום בעיה. זה מה שקראתי, העלמת עין. העלמת עין זה נקרא. אבל אנחנו יודעים שפעולות תגמול נגד ערבים אין העלמת עין. ולפעמים עשו פעולות תגמול נגד ערבים, ואלה היו ערבים משתפי פעולה איתנו. לפעמים. ולפעמים עשו פעולות תגמול נגד ערבים, והם היו יהודים מוסתערבים. ולפעמים מבית זרקו אבנים, אז ירו על הקולטים. ובקולט היה חייל ישראלי חבוי. מזל שלא קרה לו כלום. וזרקו אבנים על רכבים של ערבים, והיו מוסתערבים.
אתה לא מכיר את כל הגורמים. לא, לא צריך ליזום דברים. איך אתה יודע שלא פגעת בחברה, באנשים ערבים טובים, ערבי טוב? איך אתה יודע? יש הרבה ערבים משתפים פעולה איתנו. פה ברחוב, שקט. שקט, 99. יש פה הרבה ערבים משתפים פעולה, מספרים על כל דבר. לא בגלל שהם שמעו מאיתנו שיעורים על אהבת ישראל. חשבון שלהם. אתה לא יודע את הכל. אתם יודעים כמה פעמים ירו על מסתערבים ושאל שותק כדי לא לעשות פיצוץ? הרגע. לא ליזום בתחום הזה. אתה רוצה ליזום, לקום כמתנחלות, ללמוד בסדר ערב, אין בעיה. אנחנו מדברים רק צבא ומשטרה. מיליציה 100%. אני ממנה אותך ראש מיליציית עטרת ירושלים. כמובן, כפוף לראש הישיבה. כמה שאלות יהיו פה, נו? האם מותר לשמוח? זה שאלה אחרת. תראה, השאלה אם אנשי חווארה הם אשמים במה שקרה או לא. חווארה זה מקום שקט מאז ומקדם. נוסעים שם כל הזמן, מי שגר שם בתפוח וכל וכולו. זה שקט, זה אירוע חריג. וגם אירוע בגלל שהיה פקק והוא ניצל. אז אם שם יש כל הזמן שקט, ופעם קרה משהו, אז מה אתה רוצה מהם? הם היו צריכים למנוע את זה. מי אומר שיכלו למנוע? איך אתה יודע? אי אפשר. האיש אחד יחטא, ועל כל העדה תקצוף. אני לא יודע, אני לא מכיר אותם. ודאי שהם לא מאוהבים בך ובי. אבל עובדה שבחווארה יש שקט. נסעתי שם הרבה פעמים, כמובן לא נעים, אבל שקט. הם שקטים בגלל החשבונות כלכליים. לא אכפת לי למה. שקטים. גמרנו עם כל השאלות? אני רואה שמזמן לא היית ערבי. אסביר לך מה חושב ערבי. ערבים, הם צריכים לכבוש כל העולם. ג'יהאד. העולם מתחלק שני חלקים. דר אל אסלאם ודר אל חרב. או אסלאם או אחרת. או החורבן. עכשיו, כל מיני מדינות שהם כבשו, נסוגו. אחד. שתיים, אין להם כוח צבאי בכל העולם. הכל הם קונים מאמריקה ורוסיה. שלוש, הם סמרטוטים מבחינה מדעית. לא יודעים לקסים מבחינה ארגונית. כל מדינות ערב, זה חורבן אחד גדול. לא מדבר על איפה ש... כווית. ודאי, יש נפט, אז זה הכל אמריקאים עשו. עכשיו, הם מרגישים סמרטוטים. במדינת ישראל מרגישים סמרטוטים בריבוע. כי לא רק הם לא מצליחים לכבוש, אלא יש היהודים האלה פה. והם תחת שלטונם. הם מרגישים בזויים וחלוטים. רואים צבא, מג"ב ברחוב, סמרטוטים. מג"בניקי, סמרטוט בריבוע. איך קוראים לזה? מלווים, שמירה, סמרטוטים. יהודים עם אקדחים, סמרטוטים. הם מרגישים סמרטוטים. והם באמת סמרטוטים. זה באשמתם. אנחנו מוכנים לרומם אותם, לסגב אותם, ללמד אותם, ולעשות מהם אנשים נפלאים. הם לא רוצים. ברוך השם. אחרת היו פה ניסו את הערובת. אבל איזה בחורה מוכנה להתחתן עם איזה סמרטוט. עכשיו,
גם אם הם עושים פה, שם, איזה דבר. לכן, כשהם עושים טרור, הפתרון הוא להתעלם. אחרת זה אך שווה. להתעלם. הרי הטרור אין לו כוח. לא קרה בעולם שטרוריסטים כבשו מדינה. בשביל זה יחגו 100 אנשים הטרוריסטים במדינה הזאת. 1,000. 10,000. זה לא יעזור. אלא הם, מה השיטה שלהם? מטרידים. מעצבנים. כמו זבוב הזבל. שאין לו כוח. אבל הוא מעצבן, והסוס כל הזמן מגרש אותו עם זנבו. הם זבוב הזבל. ולכן הפתרון הוא לא לשים לב. הידיד הכי גדול של הטרור זה התקשורת. לא בכוונה חלילה. דבר לא מתוקשר, לא קיים. איך אומרים? לא הצטלמת, לא עשית. אם יהיה חוק לא לדבר על הטרור, ולא לספר, ולא לבכות בבית הקברות, ולא ולא ולא, הטרור ממילא יפסיק. במדינות שיש צנזורה חריפה לעיתונות, אין טרור, זה לא מועיל. חייב להיות הד. אז הערבים שגירשו את הצרפתים מאלג'יר, שמו לב, שיותר טוב מלהרוג 10 צרפתים בסהרה, שזה יותר קל, להרוג צרפתי אחד בקסבה. כי יש לזה הד. הצרפתים הם אנשים רציונליסטים. כל ערבי שעשה עבירה הכי קטנה, תפסו אותו, חיברו שני חוטי חשמל לאיברים רגישים ודינים, וצנועים בגוף, ועם מחולת זרם, חשמלו אותו עד שדיבר. אחרי זמן קצר, מנהיג המרד, בן בלה, הובא לעיר הבירה פריס. הבינו הערבים שזה לא ילך ככה, המשיכו. אלא מה בינתיים? נודע לעם הצרפתי הנאור מה הצבא עושה. זה לא אומני. להרוג ערבים צרפתים זה אומני, אבל חולי זרם זה לא אומני. הסטודנטים עשו הפגנות וזה. בסוף הגנרל דה גול אמר, אתם מפסיקים בשיטה הזאת. אמרו לו, אז איך אתה מציע שנעשה? לא מעניין אותי. אבל אתם קובלים על אותה ידיים, לא מעניין אותי. פקודה. פקודה זה פקודה. ואז היה להם רעיון לצרפתים. מלחמה נגד הטרור בפינצטה. מלחמה? זה מלחמה. אנחנו ניזום שערבים יפתחו במלחמה. מה עשו? שמו מטעני חבלה איפה שיש ערבים. זוכרים מי עשה את זה אצלנו? אריק שרון. שמו שם, אבל הערבים הבינו שזה טריק. לא הגיבו. לא היה מה לעשות. אמרו 3 גנרלים לשלטון. אתם לא נותנים לנו להילחם. אנחנו מצפצפים עליכם. אנחנו נילחם איך שאנחנו מבינים. גנרל דה גול הופיע בטלוויזיה עם בגדי א', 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 ואמר, אתם עצורים. והובילו אותם לעיר הבירה פריז, עצורים. חוץ מאחד שסירב והמשיך להילחם, הגנרל סלן. אבל בסוף זה לא הלך. מיליון אירופאים עזבו את אלג'יר, כולל יהודים, כולל בני עקיבא מאלג'יר, והרווחנו הרבה חניכים. והרבה מדריכים, ואני גם ירשתי את כל הנייר שכתוב למעלה, איך זה נייר כזה? בני עקיבא אלג'יר וזה, כי אני אוהב לכתוב, אז ירשתי נייר. טוב, זה, הסוגיות האלה, הן סוגיות קשות.
אלכסנדר ויין, אנגלי. איפה זה היה? באפגניסטן. הרגו אנגלים בצבא. היה טרוריסט שנפל, שלף אקדח, אומר, אני עובר על חוקי ג'נבה. משפט, 12 שנות בית סוהר. אף על פי שזה מחבל. באנגליה עשו הפגנות, ובאו גנרלים וזה. טוב, 12 שנה, 8 שנים. לא ויתרו. אלכסנדר ויין. ככה זה בעולם. צודק, לא צודק, כן, לא, כן, לא. אי אפשר שכל אחד יעשה. פעם היה פיגוע בירושלים. וראו ערבי. התנפלו עליו, להרוג אותו. והוא גמגם, הוא אפילו לא יודע עברית. בנס מישהו אמר, הוא לא ערבי, הוא תימני, לבוש כמו ערבי. הוא עלה אתמול מתימן, הוא לא יודע עברית, עזבו אותו. נכון? בעיה לעשות לינץ'. אל תעשו לינץ', באף אחד. אפשר לעשות לינץ' על רש"י בשם התוספות. זה בסדר, זה הוראות של תוספות. כל אשר אומר לך תוספות, תעשה, אפילו נגד רש"י. אבל אם לא. טוב, מהר לפני שיהיו עוד שאלות, עד כאן.